שאלה אחת שהייתה שגורה בפי כל המראיין ששאל אותי שאלה. מה? Don't you think that because you are a transsexual, you will never win? שאלו לפני. כן, כולם. ואחרי שזכיתי, Don't you think that because you are, that's why you win? כן. אבל, לומר לך שאני בניתי על המיניות שלי בשביל לזכות באירוויזיון, ממש לא. Israel, 12 points. בשנת 96 אני בניו יורק, ואני נמצא במועדון שהיה בתוך כנסייה. היה שם די-ג'יי, והוא הציג את הזמרת שלו ואמר, That's my diva! זמרת שהיא הייתה שחורה, גדולה, ענקית. ואני יוצא מהמועדון, אתה יודע, שיקור, ואני לוקח את קופסת הסיגריות, מוציא את נייר הכסף, ומתחיל לכתוב. ויקטוריה, אפרודיטה, קליאופטרה, וכל הדברים האלה, ומתחיל לרקום איזשהו שיר, ואני אומר, זה הולך להיות השיר. יש אישה, גדולה מהחיים חומד. יש חושים שיש רק לה. יש קסמים מרוקאים, שחורים, ויש ימים קשים. כתבת את המילים ממש עליה. עבורה. למלאכים, למלאכים. המלאכים, דיבה היא אימפריה, על הבמה דיבה היא היסטריה, היא כולה שיר אהבה. אני רואה בדנה את המסע האישי בדרך להיות מה שהיא, ולהיות אישה, ולכן היא אישה גדולה מהחיים. יש נשים דמעות של החיים, היו לי הרבה דמעות. יש שם משפט שאומר, יש נשים דמעות של החיים. מדבר גם על הכאב וגם על הכוח בעצם הסיפור הזה שלה להמיס לבבות ולגרום לשינוי. דיבה, אישה שעוברת תהפוכות. תשמע, דיבה, אנשים לא מבינים שדיבה זה אומר, זה מטבע שיש לו שני צדדים. את הצד הדיוואי שרואים הקהל, שהוא כולו מלא גלם, ושום דבר לא כואב. ויש את הצד השני של אותה דיבה. זה כשהמסך יורד. את דיבה? אני לא. אני מתחפשת לדיבה, אני שחקנית טובה. כתבתי את השיר, את הסקיצה של השיר, העברתי לדנה, לאופר ולשי. הוא שולח פקס עם שיר. נייר הפקס הזה היה לאופר מגירת במטבח, המגירה הראשונה הייתה מגירת מסמכים. אני ממש זוכר את המגירה הזאת ואת הפקס הזה, מדי פעם ככה הייתי מציץ. אני חושבת שהוא היה מונח המון זמן במגירה, בלי שאף אחד רצה להקליט אפילו. המגירה הזאת הייתה כאילו תחנת משנה בדרך אל הפח. ואני רואה שלא קורה שום דבר עם זה. ואני פשוט דוחף ומצלצל, ואז לא היו מסמסים אז, אבל הולך אליהם ומפציר בהם, בואו תעשו עם זה משהו. וכשהוא ראה שלא תצא ישועה משם והפקס לא יצא מהמגירה, אם הוא לא יעשה משהו, אז הוא אמר, אני יכול ללכת לצביקה פיק לנסות שילחין את זה, תלך. אמרתי, הוא האיש שיכול להלחין את הדבר הזה. יש לי תחושה שהוא יכול להביא את הסיפור כאן. צביקה הוא באמת איש מקסים שאתה, הוא איש של שתי קצוות. או שאתה בוכה ממנו, או שאתה צוחק איתו וממנו. ואז הגיע צביקה לפסנתר הלבן. זאת אומרת, בגדול היה צריך לשלוח לנו איזושהי סקיצה, איזושהי הפקה, אבל צביקה הרי קמצן, אז הוא לא שלח שום דבר, הוא אמר, אני אבוא ואני אנגן לכם את השיר. בוורסיה הראשונה הזאת הייתה סקיצה מחורבנת של צביקה פיק. תקרא לזה בלדה. יש אישה גדולה מהחיים, ובמהחיים, עופר ואני קיבלנו התקפת צחוק. קורה, כאילו, והוא עם הגב אלינו ואמרנו שלא יסתובב. הוא שר, כאילו, דיבה נריה, ואנחנו בהתקפת צחוק. הוא ממש לא הפריע לו שצחקנו, הוא רואה שאנחנו צוחקים, הוא צוחק ביחד, נו, איך זה? זה היה נשמע משהו קצת מוזר. אני אומר לו, תשמע, זה אחלה, אבל צריך לעבוד על זה, צריך לעשות פה הפקה מוזיקלית. כל הקטע, למשל, סתם של דיבה,
לא היה קיים. לקלידים האלה של הפסנתר של צביקה נוספו עוד כל מיני טה-טה-טה-טה, טה-טה-טה-טה, כל מיני כאלה. זה התחיל להיות שיר. אם אתם שואלים את עצמכם מה בדיוק מעניין את רשתות הטלוויזיה בסוף השבוע בישראל, התשובה אחת, בחירתה של דנה אינטרנשיונל לייצג אותנו באירוויזיון. תת-תרבות פרימיטיבית של המודרנה. בושה וחרפה וביזיון. זה נדביק לבן אדם זנב ככה, ועשים לו קצת שפם של חתול, אז מה? הוא חתול. בניזרי ואחרים שתקפו אותך באותו רגע, קצת נבהלת, קצת... נבהלתי. אני אפילו נמשכתי טיפה לבניזרי מינית. אכפת לי מה תכנו אותי. אכפת לי מאיפה הביא את הגורל, איפה הוא שם את בניזרי. למה אתה לא חושב על זה שטרחתי לצלם אותו, וטרחתי לשלוח לאירופה את כל הדברים שאמרו עליי, והשתמשתי בזה. Homosexuality is a crime. Transsexuals deviance, alleges this rabbi. ובכל מקום שדיברו על דנה והראו אותה, הראו את בניזרי. זאת אומרת, באיזשהו אופן זה באמת שירת רעיון, זה לא שירת אותנו. כשהגענו לאירוויזיון עצמו, ניגשו אליי ראשי משלחות, מצרפת, מכל מיני זה, אמרו, איך, אנחנו ממש מתפלאים, איך בישראל שבה זורקים אבנים בשבת על מכוניות, מדינה כל כך מסובכת, שולחת דמות כמו דנה אינטרנשיונל, לייצג אותה. La mode d'aujourd'hui, Jean-Paul Gaultier. איך ז'אן פול גוטייה בכלל מגיע לעצב לדנה אינטרנשיונל שמלה? אז תראה, הוא לא מגיע אלינו, אנחנו מגיעים אליו. אמרנו, ננסה, אני שלחתי פקס. ולהפתעתי הרבה יום אחד קיבלתי טלפון. שלום, ליונל מהמשרד של גוטייה, אתם מוזמנים לבוא. תראה, יש שם פרגוד כזה, עדין סיני, שמאחורי מודדים את הבגדים, ודנה מודדת, ואז היא גומרת וזורקת את זה על הפרגוד, וארבע צרפתיות קוקטיות רצות. לא, כאילו לא ככה מתייחסים לבגד. אבל לא, אז אמרנו, לא זה ולא זה ולא זה ולא זה, ואז הוא אמר, רגע, יש לי רעיון, יש לי איזה בגד שנמצא במוזיאון, ולדעתי זה זה. ז'אן פול גוטייה הגדול מייצב לדנה שמלה עם נוצות, ופתאום, כשדנה עולה לבמה, היא עולה עם שמלה של זמרת רגילה. איפה הנוצות האלה? הם לא שם. איך אנחנו יכולים לא לעלות עם הבגד הזה? או איך אנחנו יכולים לעשות לא את הדבר הזה? הרגשתי שהבגד הוא ענק, הוא גדול מהחיים מבחינת ההצגה שלו, ואולי הוא יפגום בי במסר שאני רוצה להעביר של נשיות, עדינה, רגילה, לא מנקרת עיניים. מובן שלעלות עם הנוצות לצורך הבחירה בשיר, זה יהיה רעיון רע מאוד. קודם כל, הקהל חובב בעלי החיים, יחשוב כמה תוכים הקריבו את חייהם עבור הסמלה הזאת. אני לא חושב שזה היה באמת תוכים. אני לא יודע מה היה שם. לקחתי את סמלת הקוקטייל של גלית לוי, שלבשתי אותה בכמה ימים לפני בערב הקוקטייל, החלטתי שאני לובשת אותה. גלית לוי הביא לנו סמלה משומשת שגילת אנקורי לבשה לפני באיזה אירוע. אם תשים לב טוב בהופעה על הבמה, האורך של הסמלה היה ממש לא ברור, כי זה כאילו לא מקסי ולא מידי ולא מיני, זה כאילו האורך, כי זה לא איטי, זה לא נתפר עליה בכלל. דנה, אבל כשזכית עלית עם שמלת הנוצות. באותו רגע עלה לי ז'אן פול גוטייה ואמרתי, אני לא יכולה לעשות דבר כזה לבן אדם, ואם כבר יש לי פעם שנייה לעלות לבמה, אז כמובן וכמובן, עם זה אני עולה. ולז'אן פול גוטייה אמרתי שאני שמרתי את זה כבגד הניצחון, כי הרגשתי מראש שאני עומדת לנצח. אבל זאת לא הייתה המציאות. אני אחרי זה, אגב, שאלתי אותו, תגיד, כשאתה יושב בבית ואתה רואה שיר מספר 8, ואתה יושב עם החברים שלך ואומר, אוללה, עכשיו היא עולה עם הבגד שלי, ופתאום אתה רואה אותה עם בגד אחר. מה, אתה כאילו מקלל אותנו? מה אתה עושה? הוא לא אמר משהו באמת, אני מניח היה שם בסלון, אני מניח הקללות שיצאו בצרפתית מהפה שלו, אני מניח, אבל זה נגמר כל כך בהפי אנד. יש נשים, דמעות של החיים. היא הולכת להופיע, היא נותנת את הביצוע של החיים שלה. ביצוע מושלם. אם היו איזשהם ציפיות, היא עשתה את זה מעל ומעבר לציפיות. אחרי שהיא יורדת מהבמה, אני רואה את המתח.
מתח נוראי. מגיעים להצבעה, פה, זו תחושה, אתה לא נהנה. ההצבעה מורטת עצבים. Israel 7 points. אני זוכר שבשלב הזאת המחשבה היא רק, איך אנחנו חוזרים לארץ, רק זה. לא חשבתי על שחייה. לא הגעתי במטרה לנצח. אלא? הגעתי במטרה לא לעשות בושות. Israel 6 points. הנקודות הגיעו במשורה. עוד ועוד ועוד. Israel. Israel get it. 12 points. הקרב הגדול היה מול מלטה. Israel are in top. 161. 5 ahead of it. Malta. עד הרגע האחרון בעצם, אנחנו לא יודעים אם אנחנו זוכים. היה מתח, זאת הייתה סוג של שחייה שאני מעדיפה שחייה כזאת ולא שחייה של דוזו פה מוחלט. Dobro večer, nosite od Sunčevata, Makedonija. אנחנו רואים שהמדינה האחרונה, מקדוניה, נותנת את הנקודות כבר לאנגליה ולישראל. ואנחנו אומרים, זהו, הלך עלינו. הדוס פה הולך למלטה, ופתאום היא לא נותנת למלטה אף נקודה. ואז אנחנו נשארים בראש הטבלה. לקח לנו איזה שבריר שנייה לתפוס את הדבר הזה, כי זה היה מטורף. Israel have won it by 7 points. לא ידעתי שברגע שזוכים רצים ישר. חשבתי שיש לי זמן לטאצ'אפ, אולי לשנות תסרוקת. ככה החלטתי שזה הזמן שלי כרגע לשנות את עצמי, ותחכו לי. אני חושב שהרגע המדהים ביותר שם היה האיחור לבמה. עומדים המנחים שם, יש שני אנגלים מקסימים שהכל דופק לפי השנייה, ושידור חי לכל אירופה, והזוכה לא מגיעה. Where is she? ומה קורה? We can't find them. Just a moment's hiatus. Obviously the winners are celebrated not wisely but too well. ההחלטה הייתה שאם זכן זוכים, עולים כמובן עם סמלת הנוצות, כדי שגוטייה לא יתאבד. זה לוקח זמן. ואני רואה הצוות האנגלי בהיסטריה, אאוט, קם. רואה את הדלת, טק, מתחיל לפתח ודלה בתחתונים והם עם המצלמות, כאילו שלא תפתח הדלת. היא לוקחת את דגל ישראל ועולה איתו על הבמה. גם זה דבר שלא ראו עד אז באירוויזיון. אני פטריוטית מלידה, והרגשתי שהשחייה הזאת נועדה ממני כמתנה לעם. הרגשתי פשוט צורך, see you next year in Jerusalem, זה היה לי ברור מאליו שזה יתקיים בירושלים ולא יהיה ויכוח בכלל. יש נשים, דמעות של החיים, הם ניסו תפילה בלא מילים. Congratulations, nice to see you. Well done. Congratulations. הפרס הגדול, מה שנקרא, הגביע הולך לכותבים, היא לוקחת את הגביע, צביקה חוטף אותו. תן לי רגע, בשידור חי רואים את זה. תן לי רגע, ולוקח את הפרס. מלחין השיר התבאס בערב הזכייה וטען שאם הוא היה שר את השיר, הוא היה זוכה. אבל אז יואב גינה הסביר לו שהשיר זכה. אמר לו ביותר נקודות. אבל אני מתה על צביקה פיק שלא תטעה, זה טיפוס מיוחד שלא ברא השטן, והשטן ברא אותו. הוא לא הניח לפרס מאז. הוא אצלו. ראש הממשלה התקשר לברך? לא. כעסת? הפגעתי, נעלבתי. נהוג שכשמביאים כבוד וזוכים בתחרויות בינלאומיות, יש מי שמתקשר לברך, ואם לא מתקשרים לברך אותי רק בגלל שאני שונה באופן מיני משאר הזוכים, אז נעלבתי והתביישתי בשביל הבן אדם. אני בהחלט חושב שהזכייה הזו מביאה כבוד למדינת ישראל. לא הייתה ברכה, אבל הייתה הזמנה משר התיירות שגם נשק אותי בפה, ואחרי זה ביקש להוריד את התמונה. מבקש שלא יפרסם את לא, התמונה? לפני שהתמונה הגיעה לידיעות, הוא ביקש את התמונה הזאת לא לפרסם. דנה, ללא ספק, עשתה את המהפכה בארץ. אני מאמין שגם באירופה. זכייה של דנה נחשבת מה שנקרא קו פרשת מים.
התחילו מצעדי גאווה באותה שנה. עד היום, וזה באמת הדבר הכי מרגש בכל הסיפור הזה, יותר מכל דבר אחר, שאנשים מהכיכר ומכל מקום בעולם באים ואומרים את אותו המשפט, זה היה הלילה ששינה את חיי, זה יום העצמאות שלי, זה הלילה שהרגשתי שאני יכול להיות מי שאני. לא קוראת איזה מהפכה, אני קוראת איזה בית ספר של החיים. כשמראים לאנשים דבר שהוא זר לו, בסופו של דבר זה כבר, הזרות הופכת להיכרות, אז כבר אין ביג דיל.